ליטל בני, אתה יודע איך קוראים לה? איך קוראים לה? קוראים לה לליפופ. ומתי נולדה לליפופ הזאת? היא מחזיקה גם לליפופ, איזה חמודה. מתי נולדה? אז אני יכולה לעשות לה ליק? לא, היא משהו ביוני. איצי ביצי ספיידר. איזה יופי! עכשיו בואו נראה מה עוד... כן, בטח, אני אשים את זה ליד המחשב שלי כל פעם שאני רוצה. עכשיו בואו נראה מה עוד יש. מי השני שרוצה להביא? ליה, מגיעה, ליה, מגיעה. בואו נראה מה יש פה. וואו. נשיקה כאן, לפני שאפילו אני מסתכל נשיקה. נשיקה. ולהראות לי ספורקלי. נתתי ככה עם האוזניים, תראי לי ספורקלי. וואו, הגילים. איפה הספורקלי שלך? איזה יופי! I'm be happy! וואו! If you're happy and you know it, love you happy! כולם כאלה חמודים ויפים! איזה יופי! איזה יופי! תודה רבה! רגע, חיבוק! ועכשיו... ועכשיו... רגע, דניאל קודם ממני או ממך אחרון? או שאתה... ממני, אז גם אני הבאתי מתנה. וואו. בואי איתי ביחד. ביחד. אוקיי. זה לא heavy. A little bit. וואו. איזה יופי. Sunshine on a cloudy day. ועוד אחד. is yet to come always כל מיני משפטים positive and happy תמיד the best is yet to come ו set goals and crush them וואו מצחיק מהיום עם האימייל if you can't stop thinking about it don't stop working on it True! Yay! Spider! אז אני מפלא את זה היום על הספיר. נכון. ו... ונשיקה לאימא. שאת עוצנית. ועכשיו של דניאל אחרון. מתנה מדניאל. ודניאל בחר. דניאל החמוד שחושב עליך כל הזמן. דווקא באמת אני צריך כזה. יואו, נפלא. איזה יופי. זה מצוין, אני יכול לשמש בזה לרוץ ולהקפיץ. יואו, פשוט תצטרו. כל הכבוד, וזה גם יפה. כן. רגע, עכשיו אני סטינקי, אז אני קודם כל צריך לעשות דוש לפני שאני אצטרך. לא, רק שנראה. אוקיי. יאי, אהבת יאיר? מצוין. זה לריצה, נכון? כן, לריצה ולא. איך? בסוף לא קנים לי אמור. כי האיש בחנות אמר שזה ילד קטנים. אני יודעת. אבל יש את שלך, בוא תראי לו. הנה שלך. רוצה להראות לו? Daddy, this is one for me. Oh, איזה מגניב. באמת רצית את זה? Yeah. רק תדע שלי החמודה רצתה לגנות גם לך אחד כזה. איזה יום. אבל פשוט זה למידות ילדים. תראה לי. וואי, סופר טוב. כן. וואי, איזה חתיכה בא. אבל עכשיו חם לי, אני אוריד את זה רגע. אבל אתה נראה מה זה חתיך. זה לא, בחוץ, כי זה חם.